חזי, בן גוריון התחיל בזמן? מותקה, בן גוריון התחיל בזמן? ערב טוב, הוא התחיל ב-4 יום שישי, 14 למאי בדיוק, וסיים כעבור 32 דקות. עמידה בלוח זמנים. ערב טוב, שמי חזי, אני מנהל את הפרויקט של בית העצמאות, אני שמח לארח אתכם. אתם שמחים בטח כמוני, כי אתם בטח אוהבים את מה שאופר ואלבטרוס עושים. מוני, אהבת ארץ ישראל, צילומי אוויר, זה חלק מהעניין, שירה ארץ ישראלית, וזה דברים שהם כל אחד ב-DNA שלו, ובבית הזה כמובן. אני רק יכול לספר לכם, אני לא אשאר איתם הרבה כי אני לא בבריאות, אני יכול לספר לכם שאנחנו הולכים לסגור את הבית במאי 2017, לשיפוץ גדול מאוד של, שימשך בערך שנתיים. מגילת העצמאות הגיע לפה, הכסף נמצא בכספת, אין לנו בעיה כספית בעניין הזה, ונפתח את הבית, אנחנו מעריכים בשנת 2019, כשמגילת העצמאות תהיה פה, וזה יהיה הפרויקט לבית הכי חשוב, לדעתי, הפרטית, במדינת ישראל. אז ערב טוב לכולם, תהנו, עופר בבקשה. חזי. גבי, גבי, גבי. גבי. גבי, בוא. בוא, יש מיקרופון. יש לך מילים. פעם ראשונה נשאר את השיר הזה. 1, 2, 3, ו... שיר עולה בעמק, כמטפס בהר. ישן אבל מוכר ולכן כולנו פה באופן מיוחד נזמן פה זמן מדפנה עד אלה כשמר מתיאל בגיא ואני אריה שבט אל חי והלונה מעמודי שלמה שיר עולה מאמת מטפס בהר מתגלגל לו זמר ישן אבל מוכר ולכן כולנו פה אוף מיוחד נזמר פה זמר מדפנה עד אלעד שיר שהוא עליז יותר משיר המעלות ובסדום בקצב ארד מתרשת אשת לוט והדונה מעמוד לשלמה שיר עולה מעמק, מטפס בהר, מתגלגל לו זמר, ישן אבל מוכר. ולכן כולנו פה, באופן מיוחד, נזמר פה זמר, מדפנה עד אלה. נזמר צופר על כביש בידי הנהגים, ים סוף מוביל קריש את מקלת האלמוג והדונה מעמודי שלמה שיר עולה מעמק מטפס בהר מתגלגל לו זמר ישן אבל מוכר ולכן כולנו פה באופן מיוחד נזמר פה זמר מדפנה עד אלה זמרים גם צמד אלמוגים ובתמנע הקורים נגנים בפטישים והדונה מעמוד השלמה שיר עולה מעמק מטפס בהר מתגלגל לו זמר ישר אבל מוכר ולכן כולנו פה באופן מיוחד נזמר פה זמר מדפנה עד אלה גבי ברלין, תודה. תודה רבה. הוא עוד יחזור אלינו, כמו שאומרים. נצל, שלא זכרתי. ערב טוב. אתם מכירים ביטוי כזה בעברית? מדפנה עד אילת? איך אומרים? זה המקום, מדן ועד אילת. זה המקום היחיד שאומרים מדפנה עד אילת. למה? מישהו יש לו רעיון. למה? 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 אהה, דפנה אילת. עכשיו, זה לא כזה פשוט.
דפנה אילת הייתה מאוד צנועה, לצערי אני אומר הייתה, נפטרה בגיל צעיר, והיא לא הייתה כזאת שהייתה חותמת בתוך השיר את שמה. היא כתבה, מדן ועד אילת, עובד, נכון? מסתדר. עשו לה יום הולדת במועדון צוותא, וגשר הירקון שרו את השיר ועשו בדיחה שם, במועדון, מדפנה עד אילת, מצא חן ביניהם בהקלטה, הם היו לבד, בהקלטה לתקליט, אז הם כבר עשו את זה, וזו דוגמה נהדרת לשיר שהזמרים בכלל שינו לו את המילים, ומי זוכר ומי יודע. ערב טוב, באמת, חג שמח, נורא שמח שבאתם. איזה כיף, אני רואה פה המון אנשים, לאט לאט גם, תכירו. דובי טל, תרים יד. מוני פה? מוני הגיע? מוני הגיע. השיר ששרנו הוא מפרק מספר 0. בשביל ישראל יש 44 פרקים, ובספר שלנו יש 45 פרקים. כל יום בשביל קיבל, כל מסלול בשביל קיבל פרק, והשביל הראשון, המסלול הראשון שלנו, כולל שירים מדפנה עד אילת, כל הארץ, קבוצת שירים שהיא כולה מכל הארץ, ונתנו לו את המספר 0. וכך הולך הספר כולו עם שירים ועם צילומי אוויר של אלבטרוס, של דובי ומוני, וזורם. אני כבר יודע על אנשים שהולכים בארץ ושרים לפי הספר את השירים, ונראה ככה איזה... דובי, יישר כוח. איזה כיף. בדרך אמרו לנו כל מיני אנשים, זה עבודה שלכם? איזה כיף. אז אני אומר את זה לדובי כל הזמן. ככה, לטוס, לצלם. נפלא, נפלא. אנחנו ככה נשיר שירים מתוך הספר, נספר סיפורים, יבואו כאן אנשים אחרים, אני אדבר הפעם פחות. חוץ מעכשיו שאף אחד לא יכול להגיד לי ללכת. ואני גם אתן ככה כל מיני... רמזים מסביב לשביל עצמו. למשל, שביל ישראל לא נכנס לערים הגדולות. אין חיפה, אין ירושלים, תל אביב יש רק, ככה הוא מגיע לירקון, הוא פונה מזרחה, וזה היה בשביל תירוץ, גם להכניס כמה שירי תל אביב, אבל גם כאן, כאשר אנחנו... ואת העצמאות, לתת כבוד לתל אביב עם שירים, נתחיל מהנמל ואחר כך, עוד שירים מהאזור הזה, ככה בפינצטה, שירי תל אביב, גדי רווה. גדי מגיע מתמרת, מי שעוד לא היה בשטייטל בכפר חסידים, חייב את זה לעצמו. מועדון זמר, המקום עצמו הוא פתוח כל הזמן, אבל גדי עושה שם פעם בחודש, פעם בשבועיים. פעם בשבועיים לפחות. ומי שלא מזמין בזמן, אין מקום. אנחנו רואים את עטיפת דבר לילדים.
שבה ב-1936 מתפרסם שירה של לאה גולדברג. למרחקים מפליגות הספירות, אלף ידיים עוקות ובונות, אנו כובשים את החוף והגר, אנו בונים פה נמל, פה נמל, אנו כובשים את החוף והגר, אנו בונים פה נמל. מוצק הבטון ומוהם המנוע, סירות המטען מגיעות אל החול, חלת מלמטה מותחנת מעט, ככה נבנה הנמל, הנמל, חלת מלמטה מותחנת מעט, אנו בונים כל נמל, הנמל. שני בניים פוענו, לקהירו הגענו, נו רק פיתה ובצל כסאי, ונבנה לכם אחוזת מים. כאן לבנים הנחנו, שני גוש מצרי הרווחנו, ובטרם יום יאיר תתעורר תמצא כאן עיר. יוסקר, תתמושש, שמנה אושר אושר, נבנה את תל אביב. טיטינה, הוי טיטינה, מרה בפלסטינה, דקלת אוהבינה, מרה בתל אביב. אפרים, או אפרים, לך אין מכנסיים, ולי אין העליים, רק בינו. טיטינה, הוי טיטינה, מקשיבי נשימינה, ביתנו פלסטינה, תהיה פה חלוצים. אפרים, או אפרים, אנחנו פה לשניים, בין חול ובין שמיים, בין סברס וקוצים. טיטינה, הוי טיטינה, חזקי והתגברינה, תקחי דוגמה בצינה, אשתו של דיסנגוף. אפרים, אוי אפרים, זמינה יש על המים, קחת ליפו אל החוף. נה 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 למה זה כולם כולם בכל כך מתאהבים? לא שומעים אתכם! שאני יפה כמוני, שיפה כמוני. יש לי גוף קליל קליל כי נולדתי בגליל, יש לי רגל חמודה כי גדלתי ביהודה. אז מה לעשות, מה לעשות, שאני יפה כזאת. ושנייה כמוני אין, מן היעד הירדן. לו היה לי עקום, לא היה חסר לי כלום. לו היה לי אף גדול, עוד אפשר היה לסבול. מה לעשות, מה לעשות, שאני יפה כזאת, שאני כך רק בשביל תערוכה. מה לעשות, פשוט לי אומרים הנה נמות, והבחורות אומרות את עושה לנו צרות. מה לעשות, מה לעשות, יפה כזאת שלי, ולמרות הכל לאהוב אינו יכול. גדי רווה, איזה כיף. מזהים את היפות האלה? אספתי כמה יפות על רקע כמובן של תמונה של דובי טל. מרבית התמונות שמלוות את השירים הן תמונות מהספר או תמונות אחרות של דובי. אז יש לנו פה את תל אביב. מצד שמאל למעלה יפה גוסטין, יפה ירקוני, אחר כך שושנה דמרי. מישהו יודע למטה משמאל? אסתר גמליאלית. או, איזה כוכבת. ברכה צפירה, לידה. אוהלה הלוי. כן, אני שמעתי פה כבר שמות. נכון, נכון, נכון. ומימין, חנה רובינה. מותקה, היא גם שרה? חנה רובינה? לא שרה. בוא, בוא, בוא. מותקה, אנחנו בפרק תל אביב, ואני לשיר הבא רוצה דוקטור מרדכי נאור, סליחה על יחסי החברות אולי, אבל מרדכי נאור עזר לי לכל אורך הספר, עם כל הסיפורים. כן, בטח. כל פעם הייתי מתקשר, הוא היה אומר, אתה רוצה את לאה?
לאה נאור, היא כותבת את השירים במשפחה. אז, ואני רוצה שתספר על שיר שמחבר את תל אביב, יחד עם, כמעט עם הבית שלי, אני מיפתח, והשיר הזה מזכיר את מנרה ואת תל אביב, והוא נכתב ממש חודשיים לפני מלחמת השחרור. שלושה. יותר דיוק, חודשיים ויום. חודשיים ויום. אז קודם כל, אופר הפתיע אותי, אני, האמת היא שאני מודה ומתוודא שלא ידעתי שהשיר מולחן. השיר הזה, אבל הוא מולחן יחסית חדש, נכון? יחסית. זה כבר כמה שנים, אבל לא... כן. לא בימים ההם. השיר הוא מלחמת העצמאות, נכתב, פורסם בעיתון, בעיתון דבר, בטור של אלתרמן, הטור השביעי, ב-13 בפברואר 48, זה הימים כמעט הכי קשים שהיו במלחמה. זאת אומרת, זו התקופה של השיירות שלא מגיעות, ההתקפות על היישובים, מה שנקרא מלחמת התחבורה, והאמת היא שהמורל היה כבר לא בדיוק הכי. עוד מעט תגיע, בחודש הבא כבר תגיע גם במרכאות הבגידה האמריקאית, האמריקאים נועשו מאיתנו. אם אתם לא מצליחים, מה אתם רוצים להקים מדינה? אז הם הסירו את התמיכה שלהם בתוכנית החלוקה, במרץ. אבל בינתיים אלתרמן לקח על עצמו למעשה לעשות שני דברים. קודם כל לעשות קצת, לא בדיוק צחוק, אבל ללעוג באיזו מידה על המנהיגים הערבים, על תכתובות המילים. אורי הרוח אורי, יפים הלילות בכנען, בקולו של אדן הסורי, צבוע מצרים יען, יש כאן שלושה שמות, אבדול קאדר וספירס וחורי, מי הם? אבדול קאדר, אתם מכירים, זה מקרב הקסטל, המפקד הערבים באזור ירושלים. ספירס זה בכלל אנגלי. היה שגריר ארצות הברית בדמשק, והיה כנראה אוהב ציון גדול. וחורי זה ראש ממשלת סוריה. אז אבדול קאדר וספירס וחורי מוחשים תרעלה ולען, וקוראים אל כנען גורי, אך יפים הלילות בכנען. גורי זה, אתם יודעים מה זה? כי בעלי. אבל הכי יפה, עכשיו אלתרמן, והוא עשה את זה הרבה פעמים, הוא נביא, הייתי אומר, התקווה והנחמה. הוא אומר, ברוח אדם סוערת, שתים ענני שמיים, צעירה חמושה סומרת, יורד תל אביב עליי. תל אביב היא פייטרית. היום כבר שכחו את זה, אבל תל אביב במרחק 2 קילומטר הייתה אויבת גדולה. יפו. והיו כאן חילופי אש והרוגים, ומי שעבר ברחוב אלנבי, על יד רחוב הירקון, גם חטף כדור מחסר בית מהמסגד. והנה מה שאמרת, את הבית השני, מנרה על צוק שומרת, אכולה מדלקת עין, מדינה בסמלה כופרת, ושתים ענני שמיים. אבל יפה בברגן לסוף, כי הוא בכלל, אני גם טוען שהוא היה, אלתרמן גם היה נפיל. הוא ידע גם מה שיקרה. והנה אפורים הלילים הלילות כחרס, את פניהם הפשוטים ראינה, כי עמך יזכרם עוד חרש, כי יפים בחייו עד עינה. זאת אומרת, הוא נתן את התקווה, חבר'ה עוד קצת, בקרוב נקים את המדינה, ולא תאמינו איפה הקימו אותם. בואו. אז זה השיר. יופי, אנחנו נשאיר אותו. אנחנו, התמונות שילוו את השיר הזה נלקחו מערב שקיימנו כאן. בשנת 2015 קיימנו פה סדרה של 6 אירועי סיפור ושיר על תולדות ארץ ישראל וקשר לבית הזה. גם מרדכי נאור לקח חלק בחלק מהערבים האלה. והתמונות שילוו את השיר הזה הן תמונות שהוכנו לאותו היום. שמתי גם שמות הצלמים, כי אלו כולם צלמים שהשתתפו ביום הקמת המדינה, בצילום השולחן הזה שאנחנו לידו. ממש היו כאן וצילמו את היום הזה, אז גם נראה אותם ותמונות נוספות שלהם. שירה? שירה גוברמן. שירה גוברמן ובועז גוברמן. נפגשנו בדקה צבאית, זאת אומרת, אתם יכולים לראות שלא היינו באותה הלהקה, אבל אני הדרכתי אותם ונסענו יחד לפולין, למצעד החיים, יחד עם בני גנץ. הם היו הלהקה, ואני סיפרתי את זה.
קטר סוערת, שוטים על ידי שמיים, צעירה חמישה סוברת, יורד תל אביב עליי, מנר על צוג שומרת, מחול המדלקת עין, מדינה בשמלת עופרת נשתי. שמיים על ביונות זורת ארס, אך גדול בקיץ אבק, בחורף עוץ חלקלק. במקרה יצא לי חרוז, לא התכוונתי. וכך הם נסעו וחזרו, ובתום הדרך, כשהם נוסעים צפונה מרמון, הם רואים איזה צריף, שניים וכמה אוהלים, והזקן שואל, מה זה? ואז אמר, או יצחק נבון שהיה מזכירו, והוא... או מישהו אחר, אז זה אמר, זה יישוב חדש. אז בן גוריון עשה תנועה כזאת, להיכנס. נכנסים, היו שם, הגרעין המייסד, היו 13 איש, שם היו במקום 9 או 8, לפי סיפר לי אחד מהם. שאל בן גוריון, מה זה פה? זה כאן אנחנו מקימים קיבוץ, שדה בוקר.
ולמה דווקא כאן? בטח לא אומר דווקא, אומר דווקא. למה דווקא כאן? אז אחד הבחורים, מייסדי הקיבוץ הרונצ'ו, זכרו לברכה, אמר, אני לחמתי פה במלחמת השחרור, ועכשיו אני רוצה להתיישב פה. אז בגוריון אמר, זוהי חלוציות אמיתית. חיבור של ביטחון עם התיישבות. נפרד מהם יצאו לדרך, צפונה. בדרך בגוריון שואל את יצחק נבון, נבון מספר את זה בגוף ראשון, המקום הזה מיוחד במינו, הייתי רוצה להצטרף אליהם. ויצחק נבון, אתם זה כן. זה היה ביום קום המדינה ב-67. אז בגוריון אומר, בכל אופן, הוא אומר, לא, אתם חבר'ה צעירים. ובגוריון שואל, אולי הם צריכים סנדלר? אז יצחק נבון אמר לו, ואם כן, אתה יודע לתקן מעליים? דיברו על דה והה, חזרו. כעבור כחצי שנה, 7 בבוקר, מתקשרת עולה ליצחק נבון, יצחק, בוא מהר, הזקן השתגע. הוא הרע והגה את הרעיון להגיע לשדה בוקר. אז זה לא רציני, אבל באותו בוקר הוא התחיל לארוז את הספרים. סימן שהוא מתכוון ברצינות לעקור לשם. וכך, עד כאן, הקפה א', הקפה ב', יותר מאוחר. בגוריון היה כנס במלון נאות מדבר. היה כזה מלון בבאר שבע עד לפני מספר שנים, הרסו את המלון. היה כנס של אנשי, גם פוליטיקאים, אנשי רוח בן גוריון, בא בתביעה, בבקשה, כתבו לנו שירים על הנגב. אז נספר יעקב הורלנד, עכשיו אני אקשר בין הדברים. יעקב הורלנד, אחרי שבן גוריון אומרים ירד, אני חושב עלה. עלה לשדה בוקר, הנגב מגוריון אמר לנגב עולים, לא יורדים. גם כתוב בספר במדבר, עלו זה בנגב. הגיע לשם, ואז הייתה בוקה ומבוקה, וזה היה דבר כזה, ראש ממשלה עוזב את הגה השלטון והולך לאיזה קיבוץ נידח בנגב. אורלנד, בבית קפה בתל אביב, פוגש את מרדכי אולרי לוז'יק, מלחין. הוא מספר לנוז'יק, אני לפני זמן קצר הייתי במילואים. מילואים. מילואים, עשה למילואים. והגענו בדרך לאילת לביר מליחה, בעיר מלוכה, ביר מליחה. בדרך באה לי המנגינה, ככה מסיכם את המילים האלה, אני מצטט את מרדכי אולרי לוז'יק, באה לי המנגינה, וכתב את המנגינה הזאת, ואז אני שואל אותו בטלפון, תאמר לי, זה כל המנגינה כולל ה... כן, הכל ביחד, הייתה לו מנגינה. פגש את יעקב הורלנד, אמר לו, מה לי מנגינה? אולי תכתוב משהו על בן גוריון. ואז הורלנד, בעקבות זה, כותב על שיר הבוקרים. בוקרים? מה זה בוקרים? יש לנו קאובויים בארץ. יש לו איזה דימוי, אבל אני רוצה לקצר, היה לו דימוי איך בכלל, עד העניין של הבוקר הישראלי, בעקבות איזה סרט שהוא ראה זמן קצר לפני כן. וכך, אורלנד כותב את שיר הבוקרים, כאשר הסיפור על בן גוריון, ואורלנד התבקש לכתוב, ואכן הוא מילא את בקשתו ושימתו של בן גוריון. תודה נחומי, גבי ברלין. תודה נחומי, הר ציון, שביע מהדרום. אפשר גם לספר שאת השיר הזה ביצע זמר שלפני חודש מלאו לו 91, הזמר ישראל יצחקי, שהייתי שמח אם הוא היה פה איתנו, אבל הוא, מה לעשות? ראיינתי אותו על השיר הזה במסגרת הספר הקודם, ונזכרתי גם עכשיו. גם לעשות את הסולם יותר גבוה, אתם לא מנועים. לא
מספיק הפוטין עד אל גבר ותזרע תחמה ותשכר ומוסיף וקולח הזמר ערבה ערבה ארון שנות אלפים דמור הבוקר על כפסוס ודמות בדרכים שנשמו אמרו לו, אתה לא עשו, אמרו לי, כן, סבא, הלך להוצאה אחרת.
גם אני בספר רציתי לשים את השיר הזה. יש לנו בספר שירים שמופיעים במלואם, ויש שירים שמופיעים רק בשורה. ומסיבות שונות שאני לא אפרט כאן, הספר, השיר הזה נועד לקבל יום שלם, הוא קיבל אחר כך שורה. אז בוא, אני שר את זה, אף אחד שתגיד לי לא. אני רוצה להזמין ככה, קודם כל, נגן שזכה ללוות בהצגות האלה, נכון? בוא, אבירם, ואת שירן רוברמן שסיימה ממש עכשיו את יורם לוינשטיין, וזה שיר בית ספר למשחק, וזה שיר אתגר לכל שחקנים. אבירם, ניגנת לי עם זה, עם דריה? איפה? חנוך לוין. לי לא היה אף פעם בית לשבת, לי לא היה אפילו חום. אני הייתי מסתובבת ומשתלת בתוך הנוף לפועלים בים המלח באורו. תמיד הייתי כמו אמא טובה, אף כי הייתי היחידה שם בדרום שלא קיבלה תוספת ערבה. כל זה מדוע? כי שם הייתי מחוצה. כן, זה ידוע, זה גורלה של הפלוצה החלוצה. והשוטר אמר, אני יהיו שלום את מת מולדת בארץ נגד ביתי שלי. עכשיו עצוב לפועלים ומחדשים, אך בבית סוהר עצוב קצת יותר. חכו חכו כשאצא אל החופשי, הנוף הנגב שוב לא אבטר. זה גורלה של הפרוצה החלוצה. תודה רבה. נכון כאלה גם לפעמים מפגושים, לא מוכר. תודה. אבי משה סגל, אחד המומחים הגדולים בארץ הזאת לענייני שרונה, ובכלל מושבות טמפלר. איך זה נקשר לספר שלנו? אבי, אני נותן לך את המקל, מרים לך להנחתה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. יאללה, אבי מדריך טיולים פה בסרונה, שחקן של החיים. ככה, מיקרופון ככה. תודה רבה. אתה בסוף תגיע לשיר שאנחנו לא בלמה. זו הבמה המכובדת ביותר שאפשר לעמוד עליה, הבמה הכי מכובדת שאפשר לעמוד עליה. שמי אבי משה סגל, אני גם עוצר מוזיאון חיל האוויר בחצרים. ומשדה התמחותי שם בחצרים הרחוקה, אני מכיר את עופר חמיש, דובי טל ומוני הרמתי כפרק מהלך של מורשת חיל האוויר. כצוות מגובש של מסוק ענפה ב-212. אחד הדברים שהם אהבו לעשות, ותמיד יאהבו לעשות, אם הם מאפשרים להם את זה גם עכשיו, הוא להיכנס יחד לתא הטייסים המצומצם הפונקציונלי של הענפה. להיחגר, לעשות פיתות חיוניות יחד, היה נערך בדח. ולהניע, לצאת לגיחת אימונים, עדיף לגיחה מבצעית, במסוק המטלטר והרוטט של טייסת המסוקים הראשונה, טייסת החרב המתהפכת. וזו שירת חייהם, וזה המקצב האהוב עליהם. את הארץ הם מכירים היטב, מפרספקטיבה קצת שונה משלנו, בני האדם הרגילים, הקרקעיים, הידשתנים, כך קרא לזה עזר ויצמן. ואפשר להניח ששם בקוקפיט בעצם נולד הספר הזה בין טיפוחיהם בעבודת הצוות וברשת הקשר. אני פה מהצד של עופר,
החתונה הזאת, ואני בכלל חבר של הדוד שלו, דוקטור דוב גביש, איש צילומי האוויר של מלחמת העולם הראשונה. חוקר צילומי האוויר של ראשית המדינה, מ-1917, כבר היו צילומי האוויר. אח הצעיר של אבא שלך. ואופר ואני נפגשנו לפני לא הרבה שנים בסרונה של הטמפלרים ושל הרכבת הפרימוסים הראשונים, טירוני תש"ח במרתפי היקב שאנחנו אוהבים, שמוטקה נאור ויורם דהרלב מכירים היטב את המרתפים על כל פינותיהם, ואנחנו מאוד אוהבים לשיר במרתפים את השיר הזה של נופל רץ, של בגן העדן, של ילדות, של היה פורח, של שלום הארצי. שיר אהוב, שיש לו מקום של כבוד בספר. כותב השיר והגיבור שלו, הילד סלו הרצי, שבגר להיות שלום הארצי, הוא נולד בצילם של אלוני התבור, הגאים של אלוני אבא, שהייתה... שלום הארצי נולד במושבה, במושב... שמצולם את כאן, אלוני אבא, היה פה בגיל שנתיים, ולא משמעותי, אבל בהחלט, בהחלט קשור, בהחלט זה נוף הילדות שלו. ואז הוא עובר לתל אביב לרמת ישראל. מה זה רמת ישראל? זה פרדס באומארט ופרדס וגנר, והבננות של ליפמן, של מזרח שרונה, פריפריה המזרחית של שרונה, והוא גר היום בשיכון ותיקים של רמת גן, ומה שהיה פרדס קפוס, של הטמפלרים, ומבלי שהוא ייתן את דעתו על כך, מלווים אותו בנם של ניצולי שואה מרומניה, ממנהיגי יהדות רומניה, הגרמנים הטמפלרים, כחוט השני, לאורך דרכו הסוגה בשושנים. נוף ילדותו של עופר הוא בקיבוץ יפתח שיבצע פלמח בגליל. נוף נעוריהם ובחרותם של עופר, של דובי ושל מוני, הוא בקורס טייס וחצרים אצל שיקל הרסר המצעיד. זה לא אותו קורס, אבל זו אותה סביבה. מוני יצא לי לדוס, דובי צעיר. זה אותו דור. ואנחנו כאן בעצם נהנים מניסיונם המשותף ומתשוקתם לשתף אותנו באהבה הגדולה לארץ ושביליה ולמנגינותיה, מגובה רב ובגובה העיניים. פעם אחת בחיי הייתי בהשקה של ספר בצריף ביד יצחק בן צבי. הספר נקרא מבט ועוד מבט על ארץ ישראל, של פרופסור בנימין זאב קדר. והוא היה הספר מלא בצילומי אוויר. הספר הזה נמכר ב-50,000 עותקים, ואני מאחל בשביל השירים כפליים. בשביל השירים, רשאי להמריא, רשאי. תודה, אבי. Ah, shine.
אבימן, תודה שירן, איזה כיף. תודה אבימן. התמונות בהתחלה היה כמובן מאלוני אבא, אחר כך מהאזור, וזו תמונה מאופן ילדות שלי, קיבוץ יפתח נמצא למעלה, וזה שדה אמיתי לגמרי, שפשוט עונה אחת פרח שם. היה מותר לכתוב, מילאו רק את הפקעות, ופשוט ראיתי את החבר'ה נוסעים בכביש לחרמון, והם מתחילים להערב, בואו נסחוף להם פרחים, והיה כתוב, מותר לכתוב. ממש כיף. נגיע לעוד נוף ילדות. שביל ישראל לצפון כבר גרתי, יורד, תל אביב, פונה מזרחה ומגיע לפתח תקווה. ואני רוצה להזמין את יורם טהר הלב לספר לנו משהו על איזה שיר יש לו, איזה שיר יש לרם טהר הלב. יורם טהר הלב מופיע בספר עם 12 שירים, 12 שירים, הרבה שירי מקום יש לך, נכון? יש כמו על הנופים שלך, אין יותר למי אלדד. מה אני אספר לכם? כל הקהל, כולם כדוש הספר? זה המון מדוח גדול. אני רוצה לומר, עוד כמה חודשים, אנחנו נחגוג 69 שנים למדינת ישראל, כאשר הספירה מתחילה מהי באייר תשח, כאשר בן גוריון הכריז פה על הקמת מדינת ישראל. אני מאוד מתרגש. אבל בני הדור שלי יודעים שמלחמת השחרור התחילה 7 חודשים לפני כן, אז היא איננה גדולה בהיסטוריה של המדינה, והפלמ"ח והגנה והאצ"ל. אני מתחיל להיסטוריה האמיתית של מדינת ישראל משנת 1878, כאשר קבוצה של יהודים חרדים עזבה את ירושלים והקימה את המושבה הראשונה בארץ ישראל, את פתח תקווה. זה היה בבוקר לח, בשנת תרל"ח, את בציר הענבים, יצאו מיפו על סוסים 5 רוכבים, שטמפר בא וגודמן בא וזרח ברנט ויואל מוישה סלומון, עם חרב בארנל, אני רואה שאתם מכירים את השיר, אז אני לא אתחיל לכם אותו. כשאני כתב את השיר, אני מתאר את הקנייה של אדמות פתח תקווה, שכתבתי לו, הייתי בטוח שקונצנזוס, הוא מתאר אירוע אמיתי, שמות נכונים של אנשים, שנה נכונה, עד שהשיר הזה הוכנס לספר לימוד. זה עורר את עמו של היסטוריון, שמומחה להיסטוריה של פתח תקווה, שפרסם מאמר שבשום פנים אסור ללבט על ידי השיר הזה, כי האנשים שנזכרים בשיר, הם לא היחידים שעוברו את הקבוצה, היו שם עוד 2 אנשים, והשיר הזה מחק אותם מההיסטוריה. התקפה שנייה באה מהכיוון הפמיניסטי. יום אחד הגעתי לפתח תקווה, אני רואה על לוחות המודעות פלקטים שהעירייה תלתה לקראת יום האישה, על כל פלקט רואים תמונה של אישה זקנה, ולמטה כתוב, בבוקר לך בשנת תרל"ח, גם אשתו של שטמפר לא נשארה במטבח. זה היה הקש ששבר את גב הגמל. אמרתי לעצמי, כנראה השיר הזה לא מתאים למדינת ישראל של שנות ה-2000, והחלטתי לכתוב אותו מחדש. וניסיתי לדמיין מה היה קורה אם הקבוצה הזאת מנסה היום להגיע מיפו לפתח תקווה על סוסים. בבוקר לך בשנת תשס"ח, ממש בלב הולם, יצאו מיפו על סוסים החמישה ההם, שטמפר, גוטמן וברנט, זקנים וחביבים, ויואל מוישה סלומון, בן 170. רצו לחזור עם לירקון, כמו בשנת תרל"ח, שוב להתחיל את המדינה, טיפה יותר מוצלח. איתם רחב מזרקי, הדוקטור המדופלם, לבדוק להם בשעות העומס את הלחץ דם. ברמת גן הם נעצרו בפקק ללא תכלית. 2 נהגים הלכו מכות בצומת של עילית. בביאליק תאונה קשה. בבן גוריון מחסום, בצומת בני ברק הרמזור תקוע באדום. אמר להם הזרקי, מה אתם עושים? נחזור ליפו רבותיי? חבל על הסוסים.
אמר אז יואל סלומון, מבטו הוזה, אני נשאר הלילה פה מול הרמזור הזה. החמישה טיפסו בצד על מדרכה קטנה, חשבו שפס כחול לבן זה דגל המדינה. שוטר עשה להם רפורט, ותוך שהוא כותב, העיף מבט אחד קצר לצד של המחשב. ואז הביא בחבורה, ובלי היסוס קרה, כמעט 100 שנה שלא שילמת את האגרה. כשהם התחילו להסביר, אז הוא אמר תודה, אתם גם תשלמו ריבית, קנסות והצמדה. והם תקועים שם עד היום, איתם אנחנו גם, כי בלי חולמי החלומות, עוד שום דבר לא קם. תודה יורם והלמר, תודה רבה רבה רבה. אנחנו מופיעים ביחד, גם יורם והלמר ואני, עם שירה, ואני שומע את הסיפורים האלה, וכל פעם צוחק מחדש, כיף גדול. אני רוצה לשיר שיר אחר מההופעה המשותפת, על, באמת, על מקום ילדותו של יורם טהרלב, על בוקר, לא בשנת תרל"ח, אלא בוקר בשנת, לא, תש"ח, קצת קודם, כאשר משוחררים מעפילי יתלית, אתם מכירים את הסיפור, ומגיעים, עולים את העלייה הזאת שבה, ממש בצילום הזה, התלית נמצאת מימין, עולים את זה, מגיעים לבית אורן, שם כבר השמש עולה, הייתם אמורים לחפש שם, והם יורדים ליגור, ושם, ויגור כבר מתערבים, באים כ-1,000 תושבים מהאזור הקיבוצי, מתערבים במעפילים, והבריטים שם למעשה לא מצליחים לתפוס אף מעפיל, אבל הילד הקטן הזה עומד בפתח גן הילדים ורואה את נהר האדם היורד, והוריו פותחים להם דלתות, נותנים את ה... פותחים את הקומונה, עשתם בגדים, נותנים להם בגדים, פותחים את האקונומיה ואומרים להם, מי שרעב נמצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף נמצא פה צל ומגן. מי שסוכתו נופלת
זה מכורז, זה מתחיל, אני אגיד מהזיכרון, זה מתחיל בשורות, זה נכתב לצבא, כן, הייתי בצבא, הייתי חיילת, תארו לעצמכם, פותחת מכתב בחרוזים, והוא נפתח ככה, אני אנסה להיזכר. לילי מונמור, כותב לך בן אדם שבור. בן אדם שקם השכם לפנות בוקר, וזה עלה לו ביוקר. יען כי נכשל טוטל. מאז הפואמה ממשיכה. באמת עצב גדול, ובסוף היא כותבת שתי השורות האחרונות שלך, אימא שלך, שהחליטה סופית לסגת מהרעיון להיות אי פעם נהגת. אז רגע, מה בכל זאת היה בשירי? תבואי, איך בכל זאת, במה היא נסעה? היא נסעה במונית. פשוט מאוד, נרנסה יפה כל הנפש. תודה, לילי, תודה. יש לי סוכנים. על כל אחד מהאנשים החשובים יש לי סוכנים, ולילי עומדה כל כך בשמחה ואומרת לפעמים, תן לי לבדוק. עכשיו, לפעמים היא מקלקלת לי סיפורים. אני שמעתי שמועה שהבית שיום יום שאת עוברת כאן בתשע, אנו לך שורקים מהסולם, זה הבית ברחוב קפלן מספר 2, בית יחיד, שבנו אותו זה 11 שנים, ושם היא הייתה הולכת בבוקר לעבודה, והם שרקו לה, ששורקים פה לבנות, אף אחד לא כותב איזה שיר, היא כתבה שיר. אמרתי, אני חייב לבדוק את זה, מתקשר ללילי. אומר לה, זה נכון, אמא הלכה בבוקר לעבודה, ושרקו לה מהבית הזה, אומרת לי, לא נכון. מה לא נכון? היא אומרת לי, אמא אף פעם לא קמה בבוקר לעבודה. בסנדלים על גשר הים שניהם בג'ינס וביטריקו והם תולים מבט ירוק במים ששיר ובין הבית ספרי ספרי, ספרי ספרי האם מתוך הפרח יעלה הפרי ספרי ספרי, ספרי ספרי הולכים ברגל על רמת הגבול ובין מבט שמסביב ובלכישות רגל הקללה כל סימני השאלה ספרי ספרי, ספרי ספרי האם מתוך הפרח יעלה הפרי ספרי ספרי, ספרי ספרי איך מן הפרח הוא רציני ויש לו שאלות אם תוכחה, אם כן או לא אם מצידה ידה על מותן שמה מתי ואיך, כמה ולמה ספרי ספרי, ספרי ספרי האם מתוך הפרח יעלה הפרי ספרי ספרי, ספרי ספרי תשובה בשאלתם הם חכמים בתמימותם לכל מי הם רוצים לנסוע הם שואלים כמו מי גבוה ספרי ספרי, ספרי ספרי האם מתוך הפרח יעלה הפרי ספרי ספרי, ספרי ספרי איך מן הפרח אני מוכרח עוד מילה אישית על התמונה הזאת, תודה גלי, כיף. אני רציתי פעם אחת להרגיש כמו היצ'קוק. היצ'קוק היה ב-40 מהסרטים שלו, הוא הכניס תמונה קטנה של עצמו לסרט, יש לזה גם שם במונח קולנועי ברור. ואמרתי לדובי כמה פעמים, שמע, אתה מגיע לעמק החולה וזה, אני עושה שם ג'וקים, צעק פעם, משהו, לא הלך כלום. יום אחד, מסיבות שונות, היינו צריכים לצלם תמונה של נמל תל אביב, עם האוטובוס האדום הזה שאתם רואים בתמונה משמאל. חברים, אני יושב באוטובוס שם ומנגן ושר ופתח את אותה
אמיתי לגמרי. עד עכשיו אני מתערב. טוב, יש שם בגלי צהל. איזה שיר מדהים.
שיר לפני האחרון, אנחנו מגיעים אל יישוב ממש דרום הפעם. אגב, כשהתחלתי את הסיפורים האלה, את התחקיר הזה, לא הייתי בטוח שאני יכול לסיים. לא הייתי בטוח שאני נמצא על כל יום בשביל ישראל שיר. ומצאתי, ואחר כך העבודה של דובי גם כן לרשת את המקומות האלה בצילומים שהם יהיו גם יפים וגם מתאימים לשיר. כל התאמת התמונות לשירים בספר זה דובי, קיבלתי את זה מוכן, וזה היה דובי שזה נגע לליבי. ראיתי את הצילומים, אבל פתאום כשזה בא על יד השיר, או ההפך, כשאני קורא את המילים של השיר, אז הציון פתאום מדבר אחרת. ומדי פעם אני יודע שיש כאלה שקונים את הספר בגלל הציונים. דובי, בוא תגיד משהו. מוני יושב שם. תעשה שלום, מוני. תעשה שלום. האמת, אני שואל לא מדבר, אני אופן מדבר כל כך טוב, אני לא יכול להוסיף הרבה. כל פעם אני מכיר הרבה שנים, כשלי עוד הייתה תסרוקת כזאת, קצת יותר מסודר, אבל... מה שאתה מיקרופון? אופר הגיע אליי לפני כמה שנים עם הרעיון של הספר, זה רעיון שלו, ואני יודע שהייתי סקפטי, עוד באירופה הייתי סקפטי. טוב, אני מהצד של הספר, אז אני אגיד כמה מילים על הספר. דובי הוא גם המו"ל, הוא גם הבעלים של החברה, וגם כמובן ערך וצילם את כל הצילומים. מו"ל! אז קודם כל, להוציא ספר קולום, זה סיפור. זה לא... אני יכול לדבר על זה הרבה, אבל אני ארוס לכם את הערב. בעצם יש לי כמה כובעים, כמו שאומרת. קודם כל זה הצילום. צילום זה, אפרופו מוזיקה, זה הצליל הקטן שלי בעולם. הכובע השני זה העריכה, שהיה צריך לחבר את הצליל הקטן הזה למוזיקה שאופיר קיבץ כל כך יפה, ולעשות משהו שלא יהיה קקופוניה, שיבוא, שיבוא. הכובע השני זה המולות, אני נורא נהנה לעשות, אבל הבטחתי לא לדבר על זה. אז זהו, דיברתי יותר מדי יחסית אליי. אז תודה, תודה לכבוד. רציתי להגיד, מוני זה שותפי לטיסות, אני רוצה להעביר, הקרקע, דפנה, עזרה לי בעריכה, בטח רוצה לדבר, בטח. עופר, אתה לבוח. יופי. תודה, אני אגיד לך עוד כמה שמות. גם דובי, כיף גדול. כל ישיבת הפקה, ובאמת שמחה, ממש, אנחנו עושים דבר שאנחנו אוהבים, וזה ממש כיף. קודם כל, עופר אדר ערך את הטקסט יחד איתי, הגיע עופר, פלורידי. דפנה קרא את הוזכרה, ריבי רונן ויינשטיין, עריכה לשונית. היו פה המון כובעים לשוניים. כמו שאמרתי, ריבי, עריכה לשונית. רותי ארבל נקדע את השירים. הייתה לנו ממפתחת, אורית זלינגר, לא ראיתי, דנה מאלבטרוס, הייתה שותפה גם, מאיה עזרה לנו מאוד. נמצא פה מאיר פז, שעזר לנו בכל הנושא של זכויות היוצרים. הספר הזה כמעט נשאר במחסן בגלל הנושא הזה של זכויות היוצרים, ובסופו של דבר דובי הסכים לקחת את הכפפה, ומאיר עוזר לנו לאורך כל הדרך. היה לי יועץ למקורות ישראל, יש המון המון מקורות ישראל בספר, יונתן אחיטוב, לא הגיע היום, והוא אמר לי, אני לא רוצה לשמוע שירה. אמרתי לו, מה שירה? זה ערב סיפורים, וזה הכל חלק מההרצאה. אבל עדיף, דנאל מגור כתב לנו את ההקדמה, והוא עסוק היום בהופעה בירושלים. אני רוצה להזכיר את ירון לפידון שנמצא כאן, חבר טוב שלנו מהטייסת גם, שמלווה. כמה שנים אנחנו כבר יחד, את כל הפרויקטים שככה מחזיק את הסבות מלמעלה, רונית גביש, שנמצאת כאן, גבי אשתי, שסותבת את העגלה, כשאני
אמא שלי אומרת, כל מי ש... כל עפיפון צריך חוט שיחזיק אותו למטה. אז... טוב, אז נשיר שיר דרומי. יוסי גמזו היה אמור להגיע גם כן, ברגע האחרון לא הסתדר. את השיר הזה שמנו בדרום, והוא פשוט כולל את מכרות הנחושת שמופיעים בכמה שירים, אבל בחרת בשיר הזה, והתמונות, הפעם לא לקחתי תמונות של חדובי, בחרתי תמונות של משחק לגו של ילדים, ואני חושב שזה עובד יפה. הייתי בעפולה, הייתי
החולה מצאתי דמנן חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים בתל אביב תיארתי חופשי מדאגה ואז שהסתכלתי הייתה לי חלילה חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים כולם הכל פתוח נפגשתי עם המון אנשים נשים בטב חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן שרים אולי הכל פתוח אולי נוכל אולי מצב הרוח ישתפה עכשיו הכל עוד יתכן הכל עוד אפשרי כל עוד אנחנו כאן רק שנייה. אז קודם כל, באמת, הנה, אנחנו שרים ואומרים לכם שלום, תודה לכל האנשים היקרים האלה. כולם באו הנה ככה, בכיף. בלי... אתם יודעים? ממש, תודה לכם, אבירם, שירן, גבי ברלין, גבי נווה, טלי, בועז, תודה לבית העצמאות, לחלק שנמצא כאן, ובאמת... ולעופר גביש, תודה רבה. עכשיו תשמעו, יש פה כאלה שמקבלים ממני מכתב אחד כל חודש, לא יותר מחי עם סיפור, סיפור מה ששמעתם כאן, עם הרחבה ועם סרטונים ותמונות, אני ממש מזמין אתכם, בכניסה יושבת הבת שלי, עם הבן של אבירם. אתם מוזמנים, מי שאין לי את האימייל שלו, אנא ישיר, ו... ממש ניפגש בסיפורים ובשירים. הלו, רגע, ותקנו את הספרים. אה, לא, כן. פתוח, פתוח.